אני חושבת שהשפה נותנת לנשים כוח וחופש להתנהל במרחב ציבורי. ליסן זה עמותה שמלמדת נשים שפה שעוזרת להם לחיות ביום-יום שלהם, בנוח ובחופש. יש נשים ערביות רבות שאינן יוצאות לעבוד מחוץ לבית, בניגוד לגברים שנחשפים ביומיום לשפה העברית. הנגשת השפה השימושית לנשים ערביות במזרח ירושלים מאפשרת להם בעצם לחיות בחופש, בצורה יותר שוויונית, והופכת את כל המרחב בירושלים למרחב צודק יותר. ידיעת השפה נותנת להם קודם כל את העצמאות. אני מדברת עם אותם נשים שבאות ללמוד, שיהיו יכולות לדבר, ללכת למקומות כמו ביטוח לאומי, בית חולים, שיכולות לנהל שיחה בעצמם. כי אני בעצמי עשיתי את זה, אז אני גם רוצה לראות עוד נשים שגם ידעו שהן גם יכולות לעשות את זה. התקשרה אליי תלמידה ואמרה לי בהתרגשות, הייתי אתמול עם אמא שלי בבית החולים, ובפעם הראשונה בחיי אני הצלחתי להבין מה מדברים אליי, הצלחתי להסתדר במסדרונות, הצלחתי לתקשר עם הרופאים. היא דיברה בטלפון ואני בכיתי. פשוט בכיתי כי זה כל כך ריגש אותי. זאת פשוט תמורה מלאה ומיידית למה שאנחנו עושים בליסן.